לפני 100 שנה היו בישראל אנשים יפים שאהבו להתלבש יפה. בהמון סטייל, שיק ולוקים בלתי נשכחים. טוב, שנות ה-80 היו תקלה. מזל שאחר כך חזרנו לעצמנו, ובגדול, חוגגים את שבוע האופנה של ישראל. זה הזמן לצאת לשופינג בכל הקניונים ולהתחדש במותגים שאתם הכי אוהבים. שבוע האופנה של ישראל, מיום ראשון הקרוב בכל החנויות.